שלנו עובד 12 שעות ביום, מהשעה 7 בבוקר עד 7 בערב. בעצם אנחנו כאן הבית השני של הילדים. לא רק של הילדים, גם של המשפחות, גם של ההורים. יש פה צוות שמאוד מאוד מחבק. ולכן מאוד שמחתי שהגיעו אלינו שתי נשים מקסימות. זו אלקטרה בשבילי, זו איריס וזו לימור, ולמדתי את השם יאקי, ולמדתי מאיה, ולמדתי את השם של הטכנאי שהגיע והסביר לילדים כשהוא הרכיב להם פה טלוויזיה. הם פשוט עזרו לילדים בעידוד והיכולת של הילד להתמודד היום עם כל השכלולים שנמצאים כמעט בכל בית. מעבר לתרומה החומרית, בחרנו גם לערב את העובדים בעשייה, לרתום אותם, להגיע אחר הצהריים ולעשות פעילויות משותפות עם אותם ילדים שזקוקים כל כך למגע, לחום, לאהבה. היו ילדים שפשוט ניגשו ורק הרימו את הידיים שלהם וחיכו שככה נחבק ונהיה איתם, והחיבור עוד ייבנה וימשיך. לילדים האלה יש קושי להתחבר לאנשים מצד אחד. מצד שני, הילדים האלה עטים על אנשים זרים מהצורך לקבל המון אהבה. ועל ידי כך שמגיעים לכאן אנשים ומתחברים אליהם, הם לומדים להכיר בזה שבעולם שלנו יש אנשים נפלאים, ויש אנשים שתורמים מהלב. והמעט שאנחנו יכולים לעשות למלאכיות, לצוות שעובד כאן ונותן את כל כולו. זה מרגש בצורה בלתי רגילה, ופשוט מגמד את כל שאר הדברים שאתה עושה במהלך היום. מאוד גאה לקחת חלק בעשייה כזו. אלקטרה זה לא רק המותג, זה הבן אדם שעמד וליטף אותם בראש, ומי שקרא להם סיפור, ומי שעוד ימשיך לקרוא להם סיפור. זה הדבר שהכי חשוב לנו. אנחנו רוצים להמשיך עם הגן ולהביא את הילדים אלינו לאירועים, ופשוט לחבק אותם ולאמץ אותם אלינו יחד עם המשפחות, יחד עם ההורים. אנחנו לא במקום, אנחנו חוליה שמשלימה. אם הם יזכרו אותנו כזיכרון קטן, זה לא פעילות שיווקית וזה לא פעילות שאנחנו מחפשים את הרווח בצידה, אנחנו פשוט באים פה לתת משהו מהלב, והסיפור נגמר בצורה הכי יפה שיכולה להיות. הכיף היה כולו שלי.